לפנות ארז, העבירו אותנו דרך שדה לפעתי העיירה בניקבלו, אל בן אדם אחר, אנטוניו דלוואלי. היה להם בית חווה. אמי מספרת שהגענו לחצר של בית החווה, והאימא הזקנה של אנטוניו דלוואלי קיבלה את אותנו בזרועות פתוחות. חיבקה ונשקע כל אחד ואחד מהתשעה, ואמרה לנו, ביתי הוא ביתכם, איפה שאני ישן, אתם תשנו, מה שאני אוכל, אתם תאכלו. ובאמת החביאו אותנו בבית החווה שלהם. היו להם ילדים, היה להם ילד ג'ורג'ו בגילי, הייתה להם בת מריה, שהייתה בעשר שנים מבוגרת ממני אז, בת 15, הייתה רוכבת על האופניים, היא סיפרה לי את זה, הייתה רוכבת עם האופניים למכולת, הייתה קונה עוד קצת חלב, הייתה קונה עוד קצת גבינה, ועוד קצת לחם, והיו, היא מספרת, נשים רכלניות מסביב למכולת שם, שהיו אומרות, אבל למה הם צריכים כל כך הרבה חלב? למה הם צריכים כל כך הרבה גבינה? התחילו לחשושים, וגם מה שחשוב לציין, הייתה מלחמה, זאת הייתה מלחמה, 43, נכנסנו לתוך 44 אולי. מלחמה רצינית ביותר בצפון איטליה. ועל נהר הסניו, מול בית החווה שלהם, הייתה עמדת נגד מטוסים של הגרמנים. מתחת לאף שלהם. היא מספרת מריה שהיה איזה חיילצ'יק, סולדטינו. אז היטלר גייס כבר צעירים מאוד, כי לא היה לו משהו אחר. שהיה בא אליהם הביתה, אני יודעת, לא יכול משהו להתנחם, ולא יודעת. והוא אמר להם פעם, תראו, יש שמועות שאתם מסתירים יהודים ורוצים לפוצץ לכם את הבית. לא היו מודיעים להם, לא היו אומרים להם. יום אחד אנחנו עוברים על יד נהר, וכנראה שהצנחנים או המפקד ידעו שאנחנו עוברים במקום מאוד מסוכן, ששם נמצאים גרמנים בהרבה, ובאופן מיוחד מקבלים פקודה ללכת בשקט בשקט. והייתה ילדה אולי בת שנתיים וחצי, בת שלוש, והיא בכתה. והמשפחה והאבא ואמא לא יכלו להשקיט אותה. ואז כולם לוחצים על ההורים, צריך להדביא אותה. צריך להרוג אותה. היא תגלה אותנו, הגרמנים יהרגו את כולנו. ואבא אומר לאמא, אני לא יכול, את תעשי את זה. והיא אומרת, אני לא יכולה, אתה תעשה את זה. ואז בא כיסלוב, המפקד, והוא שואל, מה קורה, מה זה? הוא אומר, מה הילדה בוכה, ואנחנו נתגלה, וכך הלאה, וצריך להיפטר ממנה. ופה זה באמת... ופה התגלה באמת האנושיות של כיסלוב. הוא לקח את הילדה על הידיים, ואיזה פלא, הוא הצליח להשקיד אותה. וככה, לפי הסיפור אחר כך שסיפרו, שהוא נסע אותה זמן מה על הידיים, ובצורה כזאת נמנע תביעה שלה, והיא נשארה בחיים עם ההורים שלה, נשארה בחיים, ועכשיו היא גרה בניו יורק. I'd never seen her, but she came there with Karen
and we were 1 year apart. And apparently we liked each other, so we played nice together. And my foster mother was very much aware of all the danger and everything. And my mother also, but they didn't talk about it. And I didn't ask about it. And then my Meme said to my mother, then it was already very critical, May 42, if the girl has, she liked me, she says, it was love at first sight. And she told my mother, if she has to hide, you can send her to me. And a month later, it was getting very dangerous. They started all the roundups in Amsterdam. And then they decided together that I had to go in hiding. And then my foster mother came on her bicycle. And that I remember, she took me, but they told me, nobody told me you're going in hiding for years. No, they told you played so nice with Karin and Kasmunde. You go there for a fortnight, and I took a little suitcase, and I never came back to. I told Karin, we never talked about things. That's a strange thing for my generation. And later I told Karin, what about you? She was a spoiled only child. She got a guest for 2 weeks and she stayed forever. But she told me also that she didn't mind. We both were only children and we just managed. I didn't get along too good with my mother. I think that I felt very, very much at home. And somehow I had Karin, I had Meme, her mother was also living there, and there was a Meme. It was a very warm household. It was much poorer than what I was used to. But I don't remember that I had such a nice childhood with my own parents. So I think that's one of the reasons that I felt so at home quite quickly. Because there were children, I know friends who were crying for weeks and totally unhappy, but I wasn't. It was a warm and very strange household. I grew up only with women. There was no men there. אני אומרת שהסתירו אותנו במשך שנתיים, נגיד שנתיים, וסיכנו את עצמם במשך שנתיים. טוב, סיכנו אותם במשך שנתיים, כאילו, כן? כאילו שזה ככה. מה? בשנה יש 12 חודשים, בחודש אחד יש 4 שבועות, בשבוע יש 7 ימים, ביום אחד יש 24 שעות, בשעה יש 60 דקות, בדקה יש 60 שניות. תקלטו רגע. מה זה להיות בסכנת חיים במשך שנתיים? אז אני בתור ילדה, בגלל שהיא קטנה, לא הבנתי את זה. אבל אלו שהיו יותר גדולים ממני, והאלו שהסתירו, תחשבו רגע איזה פחד. איזה גדלות. מה האנשים האלה עשו בשבילנו? הם סיכנו את חייהם על בטוח. אם היו נתפסים, הגרמנים היו רוצחים אותם, ביחד איתי, ביחד איתנו. כמה שאנחנו יותר נחשוב על זה, אנחנו מבינים את זה פחות. איך האנשים הפשוטים האלה עשו את מה שהם עשו? השאלה נשארת, האם אני הייתי עושה את זה? אני הייתי עושה את זה? כל אחד צריך לשאול את עצמו.